בגמרא שלנו, בדף ה' עמוד ב', לא תחמוד. אם כן, לא תחמוד. אם אדם מתכנן להעביר, נוקד באמצעים, להעביר נכס של חברו, הוא עובר על לא תחמוד. אומרת הגמרא, ו... הכעבר עליו דלא תחמוד. אז הוא פסול לעדות. לא. לא תחמוד, לאין ש... בלא דמי משמע. אנשים חושבים שלא תחמוד זה רק אם אני לוקח כסף, אני לוקח חפץ, בלי לשלם. אבל אם אני משלם, אנשים חושבים שזה בסדר, ולא עוברים על לא תחמוד. רק נעשה סדר. יש פסוק לא תחמוד, יש פסוק לא תתאווה. זה לא אותו דבר. הרמב"ם בהתחלת הלכות גזלה, לא תתאווה, זה, אני חושב, כל מיני דברים, איך להעביר את החפץ הזה לבעלותי. אבל לא עשיתי כלום. רק תכננתי וחשבתי, אבל לא עשיתי כלום. בעצם המחשבות האלה הן מחשבות אסורות. אבל לא תחמוד, זה אם עשיתי פעולות. יש דבר שלישי שנקרא קינה. לחברי יש דבר יפה, ואני הייתי רוצה שיהיה שלי. אני מקנה. אבל אני לא מתכנן לקחת. אני לא... אני מקנה. אז אני לא עובר על לא תתאווה. אבל זה מידה רעה. אני עובר על מידה רעה. מידת הקינה. כי יש שלוש מדרגות. אם אני מקנה בחברי שיש לו דבר יפה, אבל אני לא חושב לקחת ממנו, סתם אני מקנה. זה לא עובר עליו, אלא זה מידה רעה. של לא, של קינה. אם אני חושב, מתכנן כל מיני דברים, איך לקחת את זה. אבל בפועל, אני לא עושה כלום. אני עובר על לא תתאווה, כי אני מעסיק את המחשבה שלי בדרכים איך לקחת. ואם אני עושה פעולות, איך לקחת, אז אני עובר על לא תחמוד. עכשיו האנשים חושבים ש
לא תחמוד לאין ש... ולא דמי משמלו. אם אני עושה פעולות להשיג את החפץ, אבל אני משלם, אנשים אומרים, אני לא עובר על אותה חמוד. לכן הוא לא פסול לעדות. סוגריים, אנשים שעושים עבירות, אבל הם לא יודעים שזה עבירות, הם לא פסולים לעדות. אבל בלי שהם עבירות, איך הם לא יודעים? כי כולם עושים. כולם עוברים על לשלם בלי חשבוני, כולם עוברים על לשון הרע, כן, שלושת הדוגמאות. רוב מיעוטם בגרובם בגזל, מיעוטם בעריות, וכולם בלשון הרע. הוא לא חושב שזה אסור, הוא לא חושב כלום. אז זה עדיין אסור מאוד, אבל הוא לא עובר, אבל הוא לא פסול לעדות. פסול לעדות, הכוונה, למעשה, שיהיה עד בחתונה. הרי זאת השאלה תמיד. הלכה למעשה. זה גם נוגע לכל הסוגיה, תינוק שנשבע וכו'. אם כן, אנשים אומרים שלא תחמוד, זה בכסף. זה בלי כסף. אבל אם אני עושה פעולות שונות, להשיג חפץ, אבל אני משלם, אני לא עובר על לא תחמוד. או אנשים חושבים, זאת השאלה. מה שאנשים חושבים, זה נכון או זה לא נכון? האם הם טועים, כמו שאמרנו בהתחלה, אדם הוא טועה, או אולי הם לא טועים? לא תחמוד לאינשי, ולא דמי, משמע להו. ככה משמע להו, וזה נכון. שלוש שיטות. לפי התוספות סנהדרין, קפה, עמוד ב', לא תחמוד, זה גזלן שלא שילם לבעל החפץ את שוויו. אבל אם הגזלן גזלן, והשאיר כסף, הוא לא עובר על לא תחמוד. לא אמרנו שמותר. יכול להיות שעובר על גזל, כי הוא לוקח חפץ של חברו בלי רשות. אבל הוא לא עובר על אותך עוד, כי הוא שילם. הרבד, הלכות גזל הפרק א' הלכת אתיוד, אומר גם גנב, שישיר כסף בבית בעל החפץ, עובר על איסור לא תחמוד. כי הוא לקח, כמו שאמרנו קודם, ללא הסכמת הבעלים. אבל אם הוא מפציר, ולוחץ, עד שהוא מסכים, הוא לא עובר על לא תחמוד. כלומר, לפי התוספות, הנה חינמי, זה ככה, אם הוא משלם, הוא לא עובר על לא תחמוד. לגדיו הרבד, הוא כן עובר על לא תחמוד. אם הוא משלם, הוא לא עובר על לא תחמוד, אם... הוא מפעיל, הוא עובר לו תחמוד אם הוא מפעיל לחץ. בלבלתי. אם הוא משאיר כסף, הוא עובר לו תחמוד. אבל אם הוא מפעיל לחץ, אם הוא לוקח חפץ ומשלם, הוא עובר לו תחמוד, כי הוא לקח בלי רשות. אבל אם הוא מפציר, הוא לא עובר על אותה חמוד. הרמב״ם שם, מחמיר.
גם אסור להפציר. די, נו, תמכור לי, די, נו, נו, נו. בסוף הוא מסכים, עובר על איסור, לא תחמוד. גם השולחן ערוך. חושן משבש צדי ב' הכביד עליו רעים, שלח ידידים לפיל עליו לחץ, והפציר בו עד שלקחו ממנו, הרי זה עובר בלא תחמוד. שלוש שיטות, מתי עוברים בלא תחמוד? לא שילם? לא שילם, לא תחמוד. לפי, מתי הוא לא עובר על אותה חמוד? לפי התוספות, אם הוא שילם, הוא לא עובר. לפי הרבד, אם הוא מלחיץ, הוא לא עובר. לפי הרמב״ם, אם הוא מלחיץ, הוא עובר. מה זה נקרא להטריד? הטרדה. מהי הטרדה? יש אחרונים אומרים שלוש פעמים. אם זה מעבר לשלוש פעמים, עובר לא תחמוד. שאלה. פשוט בשוט רוב רחות של רבי נשחי. תלמיד רצה ללמוד בספר מסוים שאין לו, אבל לידיד שלו יש. הוא אמר, תמכור לי, תמכור לי, תמכור לי, תמכור לי, לחץ עד שהוא מחר. לכאורה לפי הרמב״ם והשולחן ערוך הוא עבר על לא תחמוד. לפי הרבד לא. לפי הרבד, אם הוא ילחיץ, הוא הסכים, זה בסדר. קל וחומר לפי התוספות. אבל, הבן איש חי אומר, הוא חמד לצורך מצווה. ולא תחמוד זה רק אם הוא חומד לצורך עצמו. אבל זה חידוש. זה לא כתוב באף מקום. יש אחרונים שחולקים עליו. ואומרים, לא, זה לא משנה. לצורך מצווה או לא, לצורך מצווה. חפץ חיים, שמרת הלשון, אומר, יש מחותנים. הם חתמו על כתב תנאים. אבא של החתן, אבא של הכלה, חתמו על התנאים. היום נדיר שעושים תנאים. ואחרי שחתמו, צד אחד אומר לשני, תוסיף. הוא החתן אומר, אני רוצה עוד כסף, אני צריך לקנות דברים, או תיתן לי את המקרר שלך וכולו. מפעיל לחצים. הרי מה כבר כתוב בהתחלת אבן העזר? לא יתקוטט בעבור נכסי אשתו, ומי שעושה כן אינו מצליח ואין זיווגו עולה יפה, אלא כל מה שיתנו לו חמי וחמותו, ייקח בהן טוב ויצליחו. אבל האם הוא עובר? אני לא תחמוד. כן. והרמב״ם כן. הוא מפעיל לחץ. תן לי, תן לי, תן לי, תן לי. אחרי שיסיכו. לפני שסיכמו, מותר לעשות משא ומתן. אני מתחתן הבת שלך, אם אתה נותן לי 10,000, יותר ל-8,000, אני לא מתחתן. אמנם הרמ"א אומר, זה לא טוב.
זה לא טוב מבחינה מוסרית. הדבר הזה. כל מה שייתן, אומר חמי וחמותו, ייקח בעין טובה, מה זה יצליח? החזון איש אומר שהבטחת הרמה שווה יותר מכסף. הרמה אומר שתצליח, אז אתה תצליח. אם כן, מי שמלחיץ, מלחיץ אחרי שכבר סיכמו. הוא עובר על אותך. אם לא, מותר לי בחנות להתווכח, מקרוב אם כך. גם פה, זה כמו חנות. אבל הרמה אומר, זה לא טוב, נכון, זה לא טוב, אבל זה עסק. בעסק מותר להתמקח. מה נעשה? שאלה גדולה. איך האדם לא יכול לא לעבור על התחמוד? הרי הוא חומד. או על לא תתאווה. או על קינה. אגב, יש אומרים שגם גוי חייב בשבע מצוות נוח לא תחמוד. למה? כי אם אדם חומד, הוא גונב. וכמה שאסור לו לגנוב, ומי שחומד גונב, אסור לו לחמוד. אם כן, איך אדם לא חומד? בית רעך, הרי זה חמוד. זה של הכללית. איך אדם יכול לכפות על רגשות? אפשר לכפות על מעשים. אפשר לכפות על דיבורים. איך אפשר לכפות על רגשות? לא תשנא את אחיך. ואהבת לך כמוך. ושמחת בחגיך. ופה, לא תתאבד. לא תחמוד. אל תקנה. וזה בא לבד. אומר רבי אברהם מבני עזרא. אנשים רבים יתמעו על זאת המצווה. איך יהיה אדם שלא יחמוד דבר יפה בליבו כל מה שהוא נחמד למראה עיניו? תשובה של רבי אברהם בן עזרא. מה שמעשה צריך לומר רבי אברהם בן עזרא, ולא אבן עזרא. אבן עזרא זה שם משפחה שלו. לא חושב שאביו קראו לו עזרא, אבל זה לא משנה. בין שזה משם משפחה, בין שזה שם של אביו, צריך לומר, רבי אברהם בן עזרא. תקופת הראשונים אמרו רבי. לא מדבר בגמרא שכתוב הלל ולא רבי הלל, שמאי ולא רבי שמאי. שאפילו שאלה בבני עקיבא. למה בני עקיבא ולא בני רבי עקיבא? ארבע תירוצים. תירוץ ראשון. עקיבא זה יותר גדול מרבי עקיבא. רבי, רב, רבי, שמו. הלל, שמאי. תשובה, דחייה. זה תלוי מה נהוג בדורות. אם נהוג בדור לומר הלל, הלל, לא רבי הלל. אם נהוג לומר רבי עקיבא, צריך לומר רבי עקיבא. בגמר לא כתוב עקיבא. תירוץ שני, רבי עקיבא זה מרחיק. עקיבא. זה מקרב. זה חבר שני מהסניף, עקיבא, עקיבות. לא נכון. אם אתה חושב שאתה חבר מהסניף של רבי עקיבא, הפסדתי את רבי עקיבא. אתה רחוק. סוד הריחוק המקרב, סוד הקירוב המרחיק. שני תירוצים. שני תירוצים. שלושה תירוצים. תירוץ שלישי. החרדים, יש להם תירוץ. בני עקיבא הם על פי רבי עקיבא
לפני שנעשה תלמיד חכם. אז קראו לו עקיבא. אז עקיבא זה בני רבי עקיבא לפני שנעשה תלמיד חכם. תודה רבה על העלבון, תודה רבה. תירוץ רביעי אמיתי. זה טעות, זה הכל. בלי פלפולים עמוקים. אז עכשיו שואלים אותך, אלן אתה הולך בשבת? אני ולבני רבי עקיבא. זה הפך למושג בני עקיבא. כמו שבגרמניה מאוד מאוד העריכו את הרב הירש. לא אמרו הרב הירש, אמרו הירש. הירש זה מושג, הירש. כמו הירשיות. בני עקיבאיות. נחזור לענייננו. אומר רבי אמרנו, לעזרא, התירוץ הוא שצריך אמונה בשם. ואין אדם נוגע במוחן לחברו כמלא נימה. גם מובא במסילת ישרים פרק י' א', רק מידת הקינה. אם הקדוש ברוך הוא נתן לך כך וכך, זה לטובתך. למה? לא יודע למה. אבל זה ככה. אל תקנה באחרים. הקדוש ברוך הוא טוב לכל רחם על כל מעשיו, יכול לחלק כל אחד מיליונים ובתים ונשים, הכל. אבל הוא לא עושה. אולי זה לרעתו של אדם. יש עושר שמור לאדם, ספר קהלת לרעתו. הוא עשיר, אז גונבים, הורגים אותו. אולי זה טוב אם הוא עני. ואם הוא עשיר הוא יתקלקל. ואם הוא עני הוא צדיק, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו לא יודעים את הסודות של הקדוש ברוך הוא. לא, יש פה שאלות. האם הרבי מלובביץ' התיר לרב קרלי בך לפרוס גדרי צניות למען הצלת נפשות ישראל? האם אדם פרטי יכול להחליט שעת לעשות לשם, הוא מפר גדרי צניעות של דרבנן, למען הצלת אלפי יהודים מהתבוללות, ואם לא, האם מותר אשר שירב. לא קשור לנושא שלנו. אולי בגלל שלפני שבוע, לא, השבוע היה יום השנה. אבל זה לא נושא שלנו, וכבר הסברנו הרבה פעמים שהתשובה היא לא. האם מותר לחמוד רוחניות חברו? לא. הקדוש ברוך הוא עשה אותו חכם גדול ואני חלש. עשה אותו צדיק גדול ואני אדם פשוט. אלא, יש משהו שכן אפשר. זה לקחת ממנו דוגמה. מה הוא צדיק? גם אני רוצה להיות צדיק. זה בסדר. קינת סופרים. תרבה חוכמה. לא קינה למה הוא תלמיד חכם ואני לא. אלא, הוא לומד תורה בשקידה. אני אחכה אותו. אני אעשה כמותו. זה בסדר. אני יכול לחמוד. לא לחמוד במובן הרגיל שאני רוצה לקחת. אי אפשר לקחת. אבל מידת הקינה. קינת סופרים, תרווה חוכמה. באיזה מובן? שאני רואה אותו, אני משתדל להיות כמותו. עד כאן היום בחסדי השם, היום זה יום חמישי. הערב בשמונה ורבע, שיעור פרשת השבוע. לא הבנתי את הקושיה. כל היסור זה רק לתכנן בפועל, איך להסכים את הממון. זה שאני רוצה, אותו עדיין לא עברתי. נכון, אמרנו שזה לא לא תחמוד, ולא לא להתאבה. אבל יכול להיות שזה מידת הקינה. טוב. הבנתי את הקושיה, לא יודע איזה קושיה. חומד חפץ, חברו. זה משהו אחר.
טוב, שלום.